רוב הבתים אתמול ריססו עם החומר המסריח הזה, הלכלוך שזרקו לבתים. אנשי סבל, תאמין לי, הייתי בבתים שהבנות שלהם, בנות 5 ו-6, שהשתינו בבגדים. ודי כבר, ובאנו בדרכי שלום, עם שלטים, בלי אבנים, בלי כלום, רק לדבר. והתוצאה כאן שהמשטרה בכלל אין לה כוח. אני נכנס לכפר לעשות סדר, זה שכל הכפר מכיל, כל הנערים, אנחנו יוצאים. עשרות, בקבוקי תבערה ממש שעשוע. בשטחים יורים עליהם נשק חי בדברים כאלה. זה נשק חם, בקבוק תבערה זה נשק חם אם לא הבנת. זה הורג. אז תעצור אותו. זה הורג. תפוס אותו, הוא, לא אני, מה אני עשיתי? אתה יודע מה, יש תקציב לעיסאוויה 400 מיליון שקל. נכון, מוכתר? אמרתי ראש העיר, עם כל הכבוד, עשית מסלול לאופניים. לילדים שלי אין מסלול ללכת בכביש. אני לא הבאתי ילד לחיים בשביל שימות. בשביל שיחנק מגז. אני רוצה שיהיה, שילמד, שיהיה מהנדס, שיהיה רופא. זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה ללכת ימות. אתה מה זאת? ואנחנו לא אחראים לזה. אנחנו רוצים לחיות. צריך להעניש את כולם. לא להעניש את כולם. זה לא להעניש אותי, לא להעניש אנשים שרוצים לחיות חיים. זה הכל הנקודה, גבי. זה הכל.